לפתוח את החלק הזה של התוכנית, היא מאמנת מכפר רעננה, אורית סולים. אהלן אורית. איזה כיתה זה אורית? אורית? הלו, מה שלום. מה שלומך? הכל בסדר? בסדר, הכל מצוין. מתכוננות לחצי הגמר? אני אישית מתכוננת לשני משחקים חשובים באותו יום. וואלה, הכל כול נתחיל... יש לי בבוקר גמר של ליגת על, התיכונים. עם תיכון אוסטרובסקי. כן. אז אתה יודעת מה, בוא נתחיל לדבר ככה, בוא נתחיל לדבר קודם כל על התיכונים, כי זה סיפור מאוד מעניין. היו הפתעות בחצי הגמר, מצד אחד המשחק שלכם, מצד שני המשחק שהיה בכפר סבא. נכון, האמת שכן, הקבוצה שלי הפתעה להפתעה מאוד גדולה, כי השחקנו בחצי הגמר מול מוסינזון, קבוצה מאוד מאוד חזקה על הנייר, עם שחקניות... הרבה חזקות, והיה מעניין, לקחנו משחק חצי גמר ראשון בבית, מאוד קשה, 3-2. השחקנית הכי חזקה שלי במערכה חמישית קיבלה פציעה ברגל, בתוצאה 8-8 במערכה חמישית, עלתה למגרש, סיימה את המשחק, אחרי זה יומיים לא דרכה על הרגל, ועלתה למגרש במשחק חצי גמר שני. איך קוראים לה? גליה נמקין. וגליה תהיה, היא גם שחקנית במועדון שלכם, נכון? נכון. היא גם תהיה, היא תשחק בגמר למרות הפציעה? אני אקח אותה מהמשחק, כן, היא תשחק בגמר של ליגת על כמובן. יפה, בואי נדבר על קבוצת הנשים שלכם. בסך הכל נבנתה קבוצה, איך נגדיר את זה, מאוד מינורית ברעננה השנה, ביחס לשנים האחרונות. כן, אני מסכימה איתך. עד הרגע האחרון לא ידענו בכלל אם יהיה לנו קבוצה השנה או לא, אז מה שהצלחנו, להפעיל את הקשירים אישים, והצלחנו בקבוצה רוב בנות שאני שחקתי איתם על המגרש, שכבר שנה שעברה סיימו את הקריירה שלהם, אבל השנה הם חזרו כדי לעזור למועדון, כי חבל, מועדון עם השם ועם אהבה שהיה לו, מאוד מאוד חבל אם מועדון היה מסיים את הפעילות שלו השנה. אז אנחנו החלטנו שאנחנו עוזים למועדון השנה, עוברים את הזמן קשה ומסתכלים קדימה, מסתכלים כבר לשנה הבאה. כשאת אומרת שנה הבאה, יש סיכוי שברעננה תקום קבוצה תחרותית יותר? אני מאוד מקווה. אמנם, אתה יודע, אני מאוד אופטימיסטית, אבל אפשר להגיד, אולי זה יקרה שנה הבאה או עוד שנתיים, כי אני יודעת יש כמה בעיות בקבוצה. לפני שנתיים הקבוצה, המועדון זכה בדאבל לפני שנתיים, אליפות וגביע, נכון. זכה בדאבל ב-2009, זכה בגביע ב-2008, אם נחזור אחורה, אליפות ב-2005, אז בסך הכל זה מועדון שעשה הרבה בכדורעף הישראלי, ואני רוצה דווקא לחפש את זה מנקודת מבט אחרת. כשאת רואה את השחקניות הצעירות שגדלות במועדון, יש סיכוי שבעוד 3-4 שנים, אולי אפילו פחות, הם יקחו את המועדון למקום אחר? זה המטרה שלנו. אנחנו לא כל כך, אנחנו עשינו טעות. בשנים האחרונות לא כל כך גדלנו שחקניות שמתאימות לרמה הזו, לרמה גבוהה. אני באופן אישי, היה לי יותר חשוב לגדל ילדים שזכו בתחרויות בבתי ספר. ועכשיו שאני נגעתי לפוינט הזה, אז אני הבנתי שזו הייתה טעות. ואנחנו, יש לנו החלטה, כל שנה אנחנו רוצים שיהיה לנו שחקנית משלנו. אז השנה הזאת גליה ננקין, שנה הבאה יש לי עוד ילדה שעכשיו בכיתה י' עם הרבה פוטנציאל, שמאלית. איך קוראים לה? דניאל דודוב. ועולות לי שתי בנות מכיתה ט' עכשיו לתיכון, שנה הבאה. שתי בנות שבנבחרת נערות. נוי חורין ולאור אלון. אז יש עתיד. כן, אני מאוד מקווה עכשיו, שאנחנו, אתה יודע, קיבלנו ספל קצת, אז יש לנו מטרות כל שנה להוציא שחקנית 2, ועוד 5-4-5 שנים לבנות
לבנות את הקבוצה מבנות שלנו, רנניות. אבל בכל זאת, אם אני ככה רוצה, את יודעת, לבדוק הרי מה קורה למעלה. בסופו של דבר, בהפועל כפר סבא ריכזו יחד כמה מהשחקניות הישראליות הכי טובות שיש היום בארץ. ברנה, בקירת אתא עשו משהו דומה, אבל גם יש שלוש זרות בקבוצה. לי נראה שאם אני ככה בוחן נכון עכשיו את המצב בלי זרות, לפחות בשנים הקרובות למם כפר רנן, יהיה מאוד קשה להצליח. זה נכון, אבל הראש האיש שלנו החליט שהשנה הוא לא רוצה זרות בקבוצה, וזה מאוד חבל, כי הביקה בגליארדי שאני בניתי אליה מהתחלת העונה, לא קיבלה אישור לשחק בקבוצה שלנו, וחבל לי מאוד. זו שחקנית שעשתה עבודה מאוד יפה, כמה היא שיחקה אצלנו, 3-4 שנים אני חושבת. נכון. ומאוד מאוד חבל לי, וזה היה הפסד ענק שלנו. יש סיכוי שתעשו משהו מול הפועל כפר סבא בחצי גמר? או שזה ייגמר ב-3-0 חלק ומהיר? אני לא יוצאת ככה למשחקים. אני הולכת להילחם. מה שהייתי שחקנית עליו, ככה יצאתי על המגרש, וגם היום. אולי יש לי חוסר ניסיון, אולי, אתה יודע, לשחק ולאמן זה לא אותו דבר. זה משהו שונה לחלוטין, אני יכול להניח. לא שאני כן. עשיתי את זה. אבל אני מכינה את הבנות שלנו לקרב אמיתי, ואני חושבת יש לנו סיכוי. אורי צולי, מאמנת מם כפר רעננה, שיהיה בהצלחה. תודה רבה. תודה. כל אחר להאזין לרדיו.